אז כשאנחנו עושים תרגילי נשימה של היפרוונטילציה ואנחנו מוציאים פחמן דו-חמצני, אנחנו לא באמת מודעים לסגולות של פחמן דו-חמצני, CO2. יש משהו שנקרא אפקט בוהר, אפקט שקיבל פרס נובל בשנות ה-20 של המאה הקודמת. מה שהוא אומר, איפה שיש הרבה פחמן דו-חמצני יהיה הרבה חמצן, איפה שיהיה מעט פחמן דו-חמצני יהיה מעט חמצן. בגלל זה שכשאנחנו עושים היפרוונטילציה אנחנו מרגישים נמלולים, ליצות כפות הידיים והרגליים, תחושות של סחרחורת, של קצוצים בשפתיים, בגלל שיש פחות פחמן דו-חמצני, אז יש פחות חמצן. פחמן דו-חמצני הוא הטריגר לנשימה ולא חמצן. אם אתם רוצים לנשום, אתם רוצים לנשום, זה אומר שאחרי שנים של פחמן דו-חמצני אומרים שהוא נמצא בזרם של הדם בכמות גבוהה מדי, וצריך להוציא אותו. חומציות ובסיסיות. אם אנחנו נוציא הרבה פחמן דו-חמצני, הבסיסיות של הדם שלנו תעלה ל-7.8. מה היתרונות? בדרך כלל הדם שלנו די חומצי, בגלל אורח חיים לא בריא, תזונה שגויה, וכשהפחמן הדו-חמצני שלנו מעלה את הבסיסיות, גזע המוח שלנו גם חושב לשנייה, למה הבסיסיות עלתה? אני יכול לנשום פחות, בתדירות נמוכה יותר ובעומק נמוך יותר. ככה צוללנים משתמשים בטכניקה הזאת. פחמן דו-חמצני, כשאנחנו שורפים שומן, 85% מהשומן שאנחנו שורפים יוצא בצורה של פחמן דו-חמצני מהפה שלנו, והשאר בצורה שתן, זהה וכו'. פחמן דו-חמצני אחראי גם להרחבה והצרה של כלי הדם. כשיש אותו פחות, אז אנחנו נרגיש בקצות כפות הידיים והרגליים שיש לנו ירידה קלה בלחץ של הדם, מעבר לזה שמופעל רפלקס הצלילה, כשאנחנו עוצרים את הנשימה וכל הדם זורם לליבה. אז כשאנחנו מורידים את הכמות של פחמן דו-חמצני, אנחנו נרגיש בוודאות תחושה כזאת של קרירות בפריפריה. בגלל זה אני מבקש להביא שמיכה בסדנה. פחמן דו-חמצני הוא הרבה יותר מסיס מאשר חמצן, ובגלל זה המשחק עם הפחמן דו-חמצני, אנחנו מרגישים אותו הרבה יותר טוב מאשר עם החמצן. ובגלל זה הוא, בטכניקות נשימה, משחק תפקיד הרבה יותר אינטגרלי וקריטי בהצלחה שלנו בלעצור את הנשימה ליותר זמן. אז ככל שאנחנו נוכל לסבול או להתמודד עם עלייה של פחמן דו-חמצני בדם, אנחנו נוכל לנשום פחות, ונוכל לעצור את הנשימה ליותר זמן ולשלוט על מערכת העצבים האוטונומית שלנו להתמודד עם מצבים של סטרס וחרדה.